שלום לכם. סוף סוף הגעתם. בואו, תיכנסו. יש מספיק מקום לכולם. עברנו דרך ארוכה עד שהגענו הנה. הרגליים לא הפסיקו ללכת. מגיע להן לנוח, לעמוד שנייה, להירגע. אחרי מסע מפרך, מותר לשחרר את החגורה, להרפות את הבטן, לשחרר כתפיים, להרפות צוואר, לקחת נשימה. אל תתביישו, רק אנחנו פה. חזרנו הביתה. אני מסתכלת על הציור הזה יותר משפיסרו הסתכל עליו. אדוני, יש כאן קו. זה לא סתם קו, זה קו ביטחון. אצלנו, המוהל קורא לכל הזכרים את האורלה ומוצצת אדם. ואם לא ילמדו אותנו כבר מהגן, להכין חלה, להדליק נרות ולעמוד בצפירת יום הזיכרון, אנחנו לא נהיה חלק מהעם.